אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לעונה השלישית של רפט. אז אני מוכן לצאת עוד הפעם לקרוון טאון הזה, ויש לי 10 פוטייטוס שהכנתי מראש שאני אוכל לאכול אותם, ויש לי בקבוק מים מלא. גם בנוסף אני שתיתי ואכלתי, אז אני יחסית מלא לגמרי. וזהו, אז אני מוכן לצאת לדרך, אז אני אצא, ואיך שאני אגיע לטאון עצמו, אז אנחנו חברים נמשיך משם. חזרתי בעצם לאותו מקום שממנו בעצם התחלתי בפרק שעבר, אבל מה שאני אעשה, אני אבוא לכאן, וקודם כל פספסתי כאן את האזור הזה, אז אני אבדוק אותו שנייה. יש לנו עוד פלנקים והכל. קוקט קטפיש. No thank you. אבל כן, יש לנו פה מלא מלא לוט שאנחנו מצליחים לקחת. אני לא יודע בדיוק מה המשימה שלי כאן, מלבד לאסוף את כל הפתקיות. וכנראה להכין פצצה, כי אני אמור להכין שם פצצה, אני לא יודע בדיוק מה זה, במה זה יתרום לי וכאלה. מה זה בדיוק יעשה, אבל תפסיקו להביא לי דגים. תנו לי פוטייטוס, תנו לי סלק, אני יודע מה, תנו לי ווטרמלן. לא את זה, אני לא רוצה את זה. אני לא אוכל את הדברים האלה. אני רוצה ללכת פה למזח הזה, או מה שזה לא יהיה. מסקרן אותי לראות מה יש כאן. אני פשוט לא חקרתי את זה כל כך לעומק. יותר נכון, לא חקרתי, פשוט עברתי כאן. כשהלכתי בסוף הפרק שעבר לרפסודה שלי. אז לא כזה יצא לי לבדוק פה. ואני לא רוצה לפספס פה דברים. פורט אופיס. זה לא ממש נראה כמו אופיס, אם להיות כנה, אבל אוקיי. פה תיקון סירות, אוקיי. טוב, תאמת אין לי פה שום דבר. אז בואו נתחיל לעלות כאן למעלה לאט לאט. טוב, רוב הדברים כאן, חברים, הם סוג של חוזרים על עצמם, אני סתם פותח פה מגירות ואני מוצא אוכל וכאלה. מה שאני אעשה בשביל לא לגרור יותר מדי את הפרק והכל, אני פשוט אתחיל לבדוק פה את כל האזור הזה מחוץ למצלמה. איך שאני אמצא משהו משמעותי יותר, אז אני אראה לכם אותו. בינתיים זה, אתם רואים, זה סתם חוזר על עצמו. אני סתם פותח, מוצא קצת אוכל, מוצא קצת כל מיני דברים. מוצא הרבה מאוד ביופיול, שזה ממש טוב. אבל כן, אז אני אמשיך כאן מחוץ למצלמה. מה שאני שמח אבל, זה שהציפור הזאת היא בינתיים לפחות לא חזרה. לא רוצה לפתוח פה לשטן, אבל בינתיים אני לא שומע אותה, שזה טוב. אז זהו, אז אני אמשיך לחקור פה, וכשאני אמצא משהו יותר מעניין, אז אני אראה לכם אותו. או, הנה, מצאתי נוט. זה משהו שחשוב. זה נראה לי הנוט הזה שאני ראיתי כשהייתי למעלה. כן, אני זוכר שראיתי נוט כזה למטה ואמרתי לכם שיש פה נוט. אבל כן, טוב, אז אני ממשיך כאן. או, זה משהו שאפשר לעשות. אומייגאד. מה הפואנטה של זה? מה, אני יכול לעשות עם זה משהו? רגע, לא הבנתי. Hold to rotate smooth. אוקיי, נראה לי שאני צריך לעשות משהו כזה. ואז אני פותח את זה. אולי טיפה יותר לכיוון הזה אולי? אני לא יודע אם זה אמור לעשות משהו. טיפה לכאן. אגב, יש פה נוט בלי קשר. בואו שנייה ניקח את זה. לא, זה בכלל אמור להיות יותר לכיוון כאן, אם כבר.
הופה, נייס. עכשיו אני צריך לעשות שם משהו. את זה? Oh my god. אני צריך למלות את הבאר הזה נראה לי. אני ממלא את זה במים, חכו שנייה. יש פה איזה משהו. אני ממלא את זה במים ואז הלוט הזה עולה. או, נייס. בוא נראה אם זה עובד עכשיו. זה נראה כאילו זה מתפספס. אני חושב שאני צריך להעלות את זה למעלה, אם כבר. נגיד, אם אני אשים את זה ככה... פשוט משהו מוזר כאן. זה כאילו נראה שזה בכיוון הנכון, אבל המים לא נכנסים. לא, זה בכלל לא בכיוון. אם אני אשים את זה ככה באיזה סנטימטר. אולי עכשיו זה יעבוד? לא, עכשיו זה בכלל לא בכיוון, אז זה חייב להיות למעלה. אני פשוט צריך ללחוץ מלא פעמים עד שהגובה של המים יעלה שם, כי נראה לי שזה יושב בסדר. אני אחץ איזה 100 פעם ככה ונראה מה קורה. בוא נראה אם זה זז. הנה, אתם רואים חברים? זה כן עובד. הנה, זה כן עובד, זה עלה. אוקיי. זיפליין פארט. אוקיי, טוב שעשיתי את זה. חשבתי אולי איזה קווסט משני או כזה, או משהו כזה, שלא ייתן לי משהו, אבל זה נתן לי חלק אחד של זיפליין, אנחנו צריכים למצוא עוד... אם אני לא טועה, שתי חלקים כאלה של זיפליין? אז טוב שעשיתי את זה. לא אשקר, לקח לי קצת זמן. אבל לפחות עשיתי את זה. טוב, בוא נמשיך, נראה מה עוד אפשר למצוא כאן. זה a home among the waves. אני חושב כמו מקדש כזה, לא יודע. אבל כן, בשביל להגיע למייור אנחנו נצטרך, כמובן, כמו שמעתי לכם, זיפליין. כרגע זה יורד מהפרק. הוא נראה לי שמצאתי משהו. פיק אפ קרייט. לא, את האמת לא כזה מעניין. או, מצאתי משהו? באטרי צ'ארג'ר פארט, אני לא יודע כמה אני צריך כאלה. יש לי למשל זיפליין פארט אחד, נכון? ויש את הבאטרי צ'ארג'ר, אני לא יודע בשביל מה אני צריך את הבאטרי צ'ארג'ר הזה. לא כזה מובן. אני חושב שאולי אני צריך טיפה לצלול למטה. אולי אני אמצא... משהו למטה, אני לא יודע. עד עכשיו לא מצאתי עוד משהו מעניין. אני אנסה לחפש את הצינור הזה של החמצן הזה, או מה שזה לא היה. אני חושב שאולי יש משהו מתחת למים שאני עוד לא מצאתי. עזרתי שנייה לכאן, כי אני רוצה עוד הפעם להיפטר מכל הדברים שיש לי, וגם ראיתי שחסר לי מים, ולא מצאתי שום דבר שיכול לספק לי מים באי. אז אני אפטר מכל הדברים האלה שיש לי כאן. קודם כל תראו כמה בכללי, כמה ביופיול יש לי. זה פשוט הזוי. זהו חברים, המים מוכן.
אני כמובן אשתה את כולו, אני אמלא עוד אחד. ואז אנחנו נחזור בשביל לנסות למצוא את כל החלקים של הזיפליין. זהו חברים, המים אצלי מוכן כאן. יופי, אפשר לחזור. אז מה שאנחנו מחפשים עכשיו זה צינור. כן, כן, ראיתי אותך. צריך לברוח ממנו רגע. למה זה לא ייתן לי מנוחה עכשיו עד שאני לא אגיע לאישון. בואנה, אבו נפחות האלה, כבר הרגתי כמה כאלה, והן ממשיכות להופיע. יופי, עכשיו, זה האופניים האלה. וזה משהו שמאוד מעניין אותי, כי אני לא ממש יודע מה זה. זה לא סתם שמו את זה כאן, אני חייב רגע לבדוק את זה. אני חייב לראות לאיפה זה מוביל אותי. קודם כל זה מוביל אותי לבחור שכזה, שאני קודם כל חייב לחסל אותו, כי אחר כך הוא יעשה לי בעיות. קטע שזה נראה לי יותר מדי עמוק, אני מפחד. אם להיות כנה. אני יודע מה זה הדבר הזה מפלסטיק שם. זה הדבר הזה. נראה לי שיוצא משם בועות. מה זה הדבר הזה? אומייגאד, זה שנותן חמצן. וואי, איזה מגניב זה. לא ידעתי שזה קיים פה. ככה זה בעצם נותן לי לרדת למטה. ככה לאט לאט. מקווה שיהיה פה עוד כאלה. אומייגאד, איזה פחד אטומי. אני לא רוצה להיחנק. אז מפחיד. איזה מזל שיש פה את הדבר הזה של החמצן. אומייגאד, זה עשה לי את החיים הרבה יותר קלים עכשיו. טוב, בואו נמשיך. רגע, לפני שאנחנו ממשיכים. בחוצ'יק אחד צריך למות כאן. ככל שאני יהרוג אותו עכשיו, זה יהיה יותר טוב בשבילי. איך אני לא אתקל בטעות בדג הזה. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים למטה. כן, יש פה את הדג, אני מקווה שאני אצליח להימנע ממנו. יש פה עוד כמה דגים כאלה. בעיה. אני אנסה לחסל אחד. לא, זה לא כזה יעבוד חברים, אני חייב לחזור. אני חייב לחזור לקחת חמצן, אני מת. כאילו, אני לא מת אבל כן, ראיתם. פחד אטומי. אני אחכה פה איזה מספר שניות. לא חשבתי שזה יורד כזה למטה. טוב, אם אני כבר כאן, אני גם אחסל אותו, נראה לי. בזבז עליהם הרבה חצים. לא כזה אוהב את זה. יופי. אני אחזור לקחת פה קצת עוד אוויר. אגב, זה טוב שאני לוקח מהם את האקספלוסיב גו. כי למעלה, אם אתם זוכרים, יש איזשהו מתקן שאני צריך לפוצץ אותו. אם אני לא טועה, אני צריך להכין אקספלוסיב גו ולשים את זה שם. אני לא יודע אם אני צריך עוד משהו בשביל להפעיל את זה, אבל לפי מה שהבנתי, זה מה שאני אמור לעשות. אני לא יודע בדיוק מה זה ייתן לי, אבל אנחנו נעשה את זה עוד מעט אחרי שאני
אחרי שאני אסיים פה עם ה... למטה הזה, כי אני רוצה פשוט לראות לאיפה זה מוביל אותי. אני רק אבוא לפה לקחת חמצן. או, מה זה? יש כאן בלופרינט. אינפרמרי קי. אוקיי, זיפליין. מטל דטקטור? אומייגאד. אני אחזור לרפסודה, אני אכין אקספלוסיב גו. ואז אנחנו נגיע למעלה. אני חושב שאולי אם אני אפוצץ את הדבר הזה, אז שם יהיה את החלק השלישי של הזיפליין. כמובן שבינתיים כל זה בגדר השערות כזה, כן? אני לא ממש יודע. אבל נראה. פחד אטומי הדבר הזה פה מתחת למים, לא ישוקר. נחנק פה לימיד ואז שמאל. יופי, אבל לפחות מצאנו את החלק השני, נשארנו רק חלק שלישי. כמעט בטוח שזה קשור לדבר הזה שצריך לפוצץ. וחזרנו שוב בשלום לבסיס. אז ככה, קודם כל, אני חייב לשים את זה פה בשביל הריסרצ'. לא, זה כבר עשה ריסרצ', אוקיי, אז אני לא כזה צריך את זה. נשים את זה בינתיים פה. את הראש הזה גם נשים כאן. טוב, בעצם נגמר לי הפוטטוס. כאילו, יש לי פה שאני צריך לבשל אותם וכאלה. גם אין לי מים. יש רק מה שיש עליי. עכשיו, אנחנו צריכים להכין רגע את האקספלוסיף גו הזה. אני לא יודע כמה אני צריך, אני לא זוכר... קודם כל, אני לא יודע אם זה בכלל מה שאני צריך לעשות. אני רק משער את זה. אבל בלי קשר... אני אכין כמה כאלה, אבל בלי קשר אני... אני מעדיף לקחת את זה איתי, במידה וזה לא יהיה נחוץ, אז לא נורא, אבל אם אני אגיע לשם, אני אגלה שאני כן צריך את זה, אז בעיה. בכל מקרה, חברים, אז אנחנו נתעסק עם זה כבר בפרק הבא. אנחנו נמצא את החלק השלישי של הזיפליין. ונסיים לחקור את האי. אני רוצה בפרק הבא לסיים לחקור אותו לגמרי. אני מצטער שזה גולש לשלושה פרקים, אבל אין מה לעשות, זה פשוט מקום ענק, אז... קצת לוקח זמן. בכל מקרה חברים, אנחנו סיימנו ליום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.